אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפרק הסיום של Tell Me Why. זה בדיוק שמר לי את המשחק. יכול לעשות משהו? I'm going to kill you! I'm going to kill you! Click to your memory. I'm not gonna hurt you. תנו לי רגע לחשוב. אני אצור פה רגע את הסרטון, אני אחשוב קצת, ואז אני לא רוצה פשוט סתם לבחור משהו מבלי לחשוב על הדבר הזה לעומק, כי פה זה בעצם בחירה מאוד מאוד רצינית, וזה יקבע לנו את הסוף הסיפור. ואני רוצה רגע לחשוב עם עצמי למה אני יותר מאמין, לצד של תום או לצד של טיילור. אז תנו לי שנייה, אני אחשוב על זה ואני אחזור אליכם. אוקיי, אז ככה, אני חושב שאני הולך לבחור באופציה של תום. אני אגיד לכם למה. קודם כל, חשבתי על זה קצת ואמרתי, מה הסיכוי באמת שאימא שלהם תרצה להרוג את טיילור? באמת נתתי איזה מחשבה, אמרתי, מה יכול לגרום לזה לקרות? הרי אין שום סיבה בעולם, אפילו לא את הקטע של הטרנסג'נדריות וזה ש... שהוא רצה להיות גבר ולא אישה, אין לזה שום קשר. זה פרט מאוד מאוד קטן שגורם לנו לחשוב שאולי בגלל זה זה קרה, אבל זה לא. אני חושב שזה פשוט הכל התבלבל באותו היום, בגלל שהיא כבר הייתה באותו מצב, בגלל שהיא כבר מקודם סוג של נתנה איומים לתום שהיא רוצה כביכול להרוג אותו, והיא הייתה עם הנשק והייתה עצבנית והכל, והייתה נסערת וזה. אז זה נכנס לראש של אליסון, אני חושב, וקרה מה שקרה, כי אנחנו, כי ראינו גם באחד הסרטונים גם הקודמים, הסרטוני הזיכרון שלה, שהיא רצה מהמזח הזה, והיה לה סוג של כמו התקף פאניקה כזה, ויכול להיות שהיא פשוט לקחה את זה יותר מדי אישי, ויותר מדי חשבה שבאמת אמא שלהם רוצה לפגוע באחד מהם. ואני אלך עם הלב שלי. הלב שלי אומר, תבחר באופציה של תום, כי האופציה של טיילור פשוט לא נראה לי הגיוני. אפילו תום עזר לי ככה להבין את כל זה. אם לא היה לי את כל האינטראקציה עם תום והייתי צריך לבחור ככה, אני לא יודע אם הייתי בוחר את הצד של תום או את הצד שהיא חשבה, כי גם אליסון בעצמה חשבה שמשהו בסיפור הזה לא מסתדר. אז זה סוג של כמו 2-1. בעצם אליסון ותום חושבים את מה שאני הולך לבחור עכשיו, וטיילור בעצמו חושב משהו אחר. אז אני אבחר את זה, אני לא יודע אם זה יהיה סוף טוב, אם זה יהיה סוף רע, אני לא יודע. אני אבחר את זה, אני הולך עם הלב שלי, ובואו נראה לאיפה זה הולך לקחת. אז אנחנו נעשה בליב תומס ורז'ן. I'm not gonna hurt you. She was going to kill herself. Just herself. You interrupted her and we got confused. זה, היא פשוט רצתה... Yes. היא פשוט רצתה להתאבד והם פשוט נקלעו לסיטואציה. Tyler, that was meant for us. It was our way of explaining what she was going through. I made a horrible mistake. Hey, it's okay. I'm here. Yeah.
Hey, peep what I just found downstairs. What do you think? Would have aged well, or just gone bad? Where are you at right now? I just keep hearing her say she wasn't going to hurt you. Over and over. We were kids. We freaked out. You weren't equipped to deal with that shit. She was just talking to you. And I killed her. Stop. I don't want to use our voice again. Ever. What? Seriously? I don't know. But I want to stop feeling like this. And I think we'll be better off without it. This morning, I kept getting these horrible visions. Of you and Marianne and Eddie. Visions? Like our memories? Yeah, but different. It was all my worst thoughts brought to life. You were in my bedroom saying I abandoned you. Eddie called me a snake. I'm sorry. I should have been there for you. It's okay. I was the one who walked out. I can't let that happen again. I don't think it will. Something's been pushing us to find answers. And now we have them. Maybe I'm wrong. And if it stays bad, we can stop. But I really want to keep what makes us, us. The Mad Hunter was forced to remain below the lake with the Moon Hag, but she did not kill him, because even reduced to just one hand, he was too useful a servant. Lo, he plotted the day he would emerge. Brothers and sisters? To once again hunt the wise princess and earn back his left hand. Always. And that is the story of how the crafty goblins rescued the wise princess from the Mad Hunter. מה שאני שמח שהם, אני חושב שהם יישארו קרובים בגלל הבחירות שעשיתי בכל המשחק כאן, כי היה לי חשוב להשאיר אותם קרובים אחד לשנייה. אני מקווה שהם ככה הם יישארו, שהם לא ייפרדו עוד הפעם מה שהיה בעבר, וסוג של יישארו ככה בקשר כזה או אחר. אבל כן, אני חייב להגיד לכם שאני לא ציפיתי שתום הוא זה שיהיה האבא שלהם. גם בסוף ראיתי שהוא מניאק. בהתחלה חשבתי שהוא יחסית בן אדם טוב, אבל עכשיו אני חושב שהוא מניאק. אז שש חודשים לאחר מכן. אחרי חצי שנה כאילו, אתה נכון. אוו, עושה תספורת. לזה אני לא ציפיתי. נראה כאילו שהוא עוזב את המקום הזה. מעניין אם הבית יישאר שלהם או בסוף אם ימכרו אותו. נראה לי שהם בסוף ישאירו את הבית הזה.
Hey, it's me. Hey, me. House is empty. I'm getting ready to head out. So, last chance. Is there anything you want me to do while I'm in town? Listen, Ty. You're dropping off the keys with Tina, right? Yep. Gonna leave them at her office on my way to the ferry. Well, that's it then. How is Juno? How are you? בואו נשאל איך היא מרגישה, איך היא? How are you? Good, actually. Really good. You? Same. You know, emptying the house really cleared my head out. Thanks for doing that. The observatory really needed me this week. And after everything that happened, I just felt like I needed to keep some miles between me and Delos Crossing. No worries. You still loving your therapist? Gail, yes. I was actually just doing some letter writing she assigned me as homework. It really helped me get some perspective. That sounds awesome. בואו נשאל אותה איך ג'ונו, כנראה הלכה לג'ונו. How's Juno? Big and full of people, even without tourists. Michael's been writing up rules for the apartment and need your support against his whole food policy. Just refuse to sign anything until I get there. Okay? Okay, but you better hurry. If he gets his way, we'll only have one small shelf for junk food. What? Heresy. I'm gonna need, like, twice that just for snack cakes after my surgery next month. I know, right? This cannot stand. אז רגע, כפי שהבנתי, אז היא בג'ונו, מייקל בג'ונו, וגם הוא כנראה הולך לג'ונו. אני חשבתי שהם איכשהו ייפרדו. מסתבר שהוא גם הולך לגור באזור שלהם. אם כן, זה ממש מטורף. בואו נשאל על תום. Okay, I'm gonna hang up now. See you tonight. Okay. שלא, לא הספקתי לחוץ את זה. I'm gonna take one last walk through the house, and then head to the ferry. Drive safe. Pretty sure that's the only way possible in the old Allison mobile. Love you, Tyler. Love you. אקזמן. טוב, אני חושב שאני... אני יכול להיכנס לבית, נראה לי. It's too bad Tessa closed her cafe. That other place just doesn't quite hit the spot. Huh. Well, at least she finally dumped his ass. בוא נראה את הבית ככה בפעם האחרונה לפני שאנחנו מסיימים. Sucks to suck. Thomas Anthony Fecky. הכל פורק, חברים. תראו, הכל... הם פינו הכל. Send picture to Allison. אוקיי, בוא נעשה את זה. נצלם תמונה של החדר של אמא שלהם. איזה מוזר זה לראות את את הבית ככה עכשיו. ונראה מה יש לנו כאן. בוא נעשה טייק. לקחנו את התמונות. מה יש לנו כאן? היי גובלינס, ווד אין טאון אין יור... סבבה, נעשה ליב. איזה מוזר זה נראה. Man, seeing it empty is so weird. הנה חברה, בדיוק. At least the last time we'll ever have to. זה בדיוק מה שאמרתי. איזה מוזר זה לראות את הבית הזה ריק. והוא בדיוק הוא אמר את זה אחריי. מה יש לנו פה? טורן? טורן. זה... הבנתי מה זה. זה משנה את זה מחורף לאביב או לקיץ. לא יודע למה זה שמה. למה הוא לא לוקח את זה? מה זה? מחשב? אתה משאיר פה מחשב? הנה, לקחנו, זה מוזר. אני אשכרה הייתי יכול להשאיר את זה. תחשבו שאם לא הייתי נכנס לבית.
Dallas Crossing Most Wanted Escapes. זה הרקון הזה שתמיד היה הורס את התיבות הדואר של האנשים. בסוף הם תפסו אותו. יש פה את ה-Go Outside. אני יכול קודם כל לבוא אולי לקומה השנייה. זה רק לא ראיתי מה זה. Juno University, join us, apply now. אוקיי. משהו כאן? לא, כאן אין לנו כלום. נעלה רגע לקומה השנייה. גם מפה הם לקחו הכל, הנה זה החדר שלהם, או מי גד. Goodbye room. נצלם תמונה. Man on the moon? מה? שלח את זה גם, לאליסון. אוקיי. לין. Certainly hope the new owners are Mr. or Mrs. Fix-It. Fix-It. טוב, אני חושב שסיימנו כאן. ככה זה נראה. אני אלך רגע לבחוץ. הכנו פה תמונות של גובלינים. כמו שאני אומר, אני אצא רגע לבחוץ. יש לנו את ה... יש לנו כאילו לצאת לזה. למרפסת הקטנה הזאתי שם. Go outside. נראה את הנוף ככה בפעם האחרונה. רק בדקתי שלא, שאין שם שום דבר. נדאוג גם את הצד הזה. אוקיי. טוב, בוא נעשה גם לין לזה. איזה נוף. Gonna miss this. One more jog down memory lane, Mr. Ronan? Hey, I'm having a private moment with me, myself, and I here. Okay, carry on. יכול להסתכל על משהו? יש שם ציפורים. לא, אין לי על מה להסתכל, אז בואו נעשה ליב. אני אצא פה רגע למטה. אתם נראות אם יש לי איזה אינטראקציה פה באזור הזה? Yeah. Time to move on. טוב. אין לנו מה לעשות כאן. אני חושב שניגש לרכב וניסע מכאן. לא חושב שעוד נשאר לי מה לעשות פה באזור הזה. נבדוק אולי את האסם. גם בפעם האחרונה אם אני יכול בכלל להיכנס לשם. כפי שאני רואה אני לא יכול. כן, הכל סגור. טוב, בואו נלך לרכב חברים. וניסע מכאן. אוקיי. ליב. יש לי עוד משהו לעשות כאן? אני לא יודע. אני לא חושב שאמור להיות לי משהו כאן. Leave the house for good. אז הייתי צריך לצאת מכאן, מהבית, ולא מאיפה שאני יצאתי. יופי, אלכס. הנה, עכשיו זה אמור לעבוד. כבר פחדתי שאולי שכחתי משהו, אני לא יודע. עכשיו הוא ייכנס לרכב והוא ייסע. Well, this is goodbye for real, I guess.
לכם משהו, אני חשבתי שהם ישירו את הבית בסוף. היי, אירן, זה טי. מסתבר שלא? טיילר רונן. I thought I'd catch you on your break between sessions, but I guess you're going long with another rebel with too many causes. I know I haven't reached out since I left Fireweed, but I just wanted to say, well, you were right about grief, about it going in circles. This morning, I was out on the porch, staring at the fog. And my mother, she just tumbled right out of me. But it was okay. It actually felt good to remember. Anyway, give me a call back if you get a chance. I'll see you around. And thank you. אוקיי, חברים, סיימנו. בואו נהיה את achievement, lock up and good, ו-twins for life. בעצם נשארנו קשורים אחד לשנייה, ואנחנו כנראה הם ימשיכו את הקשר שלהם. אם הייתי עושה את הדברים שהיו מרחיקים ביניהם, יכול להיות שאולי היינו מקבלים סוף אחר. עכשיו, מבחינת הסוף הזה, אני לא יודע אם זה סוף... זה לא סוף רע, אני לא חושב, אני לא יודע אם יש פה במשחק סוף רע. הסוף שפה קיבלתי, אני מאוד מאוד שמח עם הסוף הזה, אני מאוד ככה שלב איתו והכל, לא יודע אם מה בדיוק, איזה סוף אחר הייתי יכול לקבל. לדעתי זה סוף, או שהוא סוף טוב, או שהוא סוף ניטרלי, כי בסופו של דבר, האחים נשארו בקשר, אליסון עברה לגור עם... עם מייקל בג'ונו, כנראה שגם אנחנו הולכים לשם, הם עדיין עושים את הקטע הזה עם המחשבה והכל, שהם מדברים אחד עם השני. אני אגיד לכם את האמת, אני מאוד מאוד מבסוט. אני צריך לעשות continue, אני רוצה פשוט לראות את הבחירות של זה, את הבחירות שיש לנו כאן. רוצה לראות מה אני בחרתי לעומת מה שאנשים אחרים בחרו. אז טיילור ואליסון, אליסון was grateful. They completed Mary Ann's puzzle. סיימנו את כל הפאזל, מה שהיה לנו בלופט. 81 אנשים עשו את זה, 19 אנשים לא עשו את זה, הייתי בין אלה שעשו. מעולה. Alison was influenced by Tom's testimony. גם הייתי בין אלה שבחרו ככה. The twins trusted their bond and kept their voice. הנה, זה למשל... אני רואה שרוב האנשים בחרו את זה, גם אני בחרתי את זה, אבל אני חושב שאם הייתי מתרחק, כאילו אם הייתי מרחיק את האחים, אני חושב שהם לא היו שומרים על קשר של המחשבה. זה מאוד מאוד חשוב, כי הייתי יכול לפשל בזה. והרבה מאוד אנשים בחרו את מה שאני בחרתי. אדי בראון היה... מה זה? Did not confess the truth. זה בעצם שאמרנו לאדי שהיא רצחה אותה, שהיא הרגה כאילו את אמא שלהם. סם קנסקי. סם פלט אנדסטוד בי אליסון, אז אליסון הבינה את סם קנסקי, את כל הסיפור שלו, מעולה. מייקל נשאר קרוב לטיילור, כנראה שהם עכשיו אולי חברים, שהם זוג כאילו. גם רוב האנשים בחרו את זה, וזהו, סיימנו continue, אז בחרתי את כל מה שאנשים אחרים בחרו, ואני, כמו שאמרתי לכם, שמח עם כל בחירה ובחירה שעשיתי בצ'פטר הזה. בצ'פטר 2 ובצ'פטר 1 היה כמה דברים שהרגשתי שאולי הייתי יכול לעשות בדרך שונה, אבל כסיפור... מלא, אני חושב שעשיתי את הבחירות הטובות ביותר. אוקיי, אז אני רואה שאנחנו סיימנו. אני מאוד מאוד נהניתי לצלם את הסדרה הזאת.
כל המשחקים האלה עם הסיפור שאתה אחראי לבחירות שלך וכל הדברים האלה, אני ממש נהנה מהמשחקים האלה. בכלל משחקים עם סיפור זה מאוד מאוד גורם לי להרגיש טוב כשאני עושה את המשחקים האלה והכל. אני מקווה שגם אתם נהנתם מהסדרה הזאת. ורציתי להגיד לכם תודה. תודה שהייתם איתי לכל אורך הסדרה הזאת. מכאן אנחנו, כמו שאני תמיד אומר, אנחנו עוברים לעוד סדרות, לעוד משחקים. אני אף פעם לא עוצר, אני מסיים סדרה, מתחיל סדרה אחרת במקום. מקווה שאתם תמשיכו איתי לסדרות הבאות, מקווה שנהנתם מהמשחק. וזהו חברים, אז אנחנו סיימנו ליום, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון ואת הסדרה, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסדרה הבאה.